אז החלטתם לבנות אתר אינטרנט, אבל לא בדיוק ידעתם איך להתחיל, נכון? מצד אחד קיבלתם הצעה מפרילנסר שרוצה לעשות את כל בניית האתר. מצד שני, סוכנות לבניית אתרים. ליעד, אז איך באמת בוחרים? אני אסביר. כשרוצים לבנות אתר אינטרנט, צריך להבין את כל המכלול של בניית האתר. בניית אתר זה לא רק עיצוב וזה שהוא באוויר. אתר צריך לעבור מיתוג טוב, אתר צריך לעבור UX, אתר צריך להיות ממומשק לכלל הגוגלים, הוא צריך להיות כתוב ברמה מאוד מאוד טובה. מעבר לזה, נכין עכשיו קפה ואני אסביר לך. התהליך הוא אמור להיות מאוד מדוקדק, הוא כולל כמה שלבים עיקריים, ואסור לפצוח על אף אחד מבין השלבים. בשביל לבנות את השלבים האלה כמו שצריך, צריך גם אנשי מקצוע, שכל אחד הוא מומחה בתחום שלו. מה הכוונה? יש לנו את מעיין שהיא כותבת תוכן. אחרי שסיימנו עם הכתיבת תוכן, עוברים לליאורה. שליאורה בעצם מעצבת את האתר, ובונה לו קריאייטיב הכי מגניב והכי טוב שיש. ואז הסקיצה העיצובית שהשארתם, עוברת לתכנות. לאהוד. אהוד מתכנת את האתר, כשהוא מסיים את התכנות, האתר עובר אופטימיזציה על ידי איש SEO, אלישה במקרה הזה, ואחרי שהכל מוכן, אנחנו ממשיכים את הכל לכלל הגוגלים, Search Console, Analytics, Google Map, כל מה שצריך, וואטסאפ, ומשם מתקדמים. למה אני מספר לך את כל זה בעצם? כי פרילנסר בודד שיושב בבית, לא יכול לבצע את כל מה שצוות שלם יודע. יש לו הרבה פחות מידע, ולכן כשרוצים להוציא אתר מדויק יותר, שווה בדיוק לפנות לחברה לבניית אתרים. אז אם עניינתי אתכם ובא לכם לשתות איתי קפה, תשאירו פרטים פה למטה ונדבר.